אנו מראיינים היום, 22 בפברואר 2015, את ברוריה קרמי, תושבת קריית אתא. הרעיון נערך מטעם ההסתדרות הציונית העולמית במסגרת פרויקט תיעוד דור תש"ח, שמטרתו להנציח את סיפורי התקופה. ברוריה, באיזה שנה נולדת? בינואר 35. איפה? בחיפה. חיפה. התגוררתם בחיפה? לא. אלא? נשר. נשר. כלומר, נולדת בבית חולים בחיפה? בבית חולים בחיפה, אבל גרנו. המשפחה גר. את בת בכורה להורים שלך? נכון. ההורים שלך הם ילידי הארץ? לא, ילידי פולין. באיזה שנה הם עלו? הם עלו 33. איך קראו לאבא שלך? חיים מרדכי ונגל, בנגיל, שינה אחר כך. ונגל, רגע, חיים מרדכי ונגל? כן, ושינה את ונגל לבן גיל. בן גיל. ואימא? גילה, לבית גרינפס. אז הם הגיעו מפולין. מה גרם להם להחליט לעזוב את פולין ולעלות ארצה? הם היו חברים בתנועת נוער ציונית. איזו תנועה? החלוץ, שלמעשה השם שלי ברוריה, הוא היה, זו הייתה היחידה שלהם שקראו להם ברוריה, אבל השם הזה... זאת הייתה היחידה שלהם? זאת אומרת, הקבוצה נקראה ברוריה. כן. אז את כבר נולדת פה, כן. סברית, להורים שעזבו את פולין, הם הגיעו עם סרטיפיקט? בוודאי. השאירו משפחה בפולין? את כל המשפחה, משני הצדדים. את יודעת מאיזו עיר בפולין הם כן, הגיעו? כן, בוודאי, פלניץ. כמה ילדים נולדו אחר כך? אנחנו שלוש אחיות. כשהתגוררתם בנשר, משנת 35 לפחות כשאת נולדת? כן, כי אבא... 33. אבא עבד במחצבה של נשר. זו הייתה עבודה מקצועית, בלתי מקצועית? בלתי מקצועית. עבודה קשה מאוד בנשר, עם הוורדות, עם הפיצוצים וכל הסיפור הזה. אבל למדתי שהייתה שכונת צריפים בנשר שהייתה שירתה את האנשים שעבדו במפעל. בהחלט. ממה שאת יודעת, כמה שנים היה קיים המפעל למלט? הוא מ-28. חמש שנים בערך לפני שאבא עלה לארץ. וכל השנים שאבא עבד, הוא עבד במפעל בנשר. כן, כל השנים. איך נראית הנשר של הילדות שלך? איך את מתארת את המקום? תראי, זו הייתה שכונת צריפים, שהיה שם כביש קטן, קראנו לו הכביש הקטן, שמשני צידיו, או יותר נכון מהצד האחד שלו, ואחר כך עוד כביש אחד, בנו לאצולה של בית החרושת. זאת אומרת, מהנדסים, אנשי מקצוע וכולי, בתים מאבן, בתי אבן. ואנחנו תמיד ראינו בהם, איך אומרים, שהם ברמה הרבה יותר גבוהה מאיתנו, כי לנו כל השירותים היו בחוץ, מקלחות, ושם הכל היה בבית. זאת אומרת, היו חברים שלנו מאותה כיתה, היינו מבקרים אותם. זו שכונה שנבנתה במקביל לשכונה שלכם? לא, היא הייתה עוד קודם לפני, כי ברגע שבנו את בית החרושת, דאגו להביא צוותים כנראה, אני לא יודעת, מחול או משהו. אנשי מקצוע. אנשי מקצוע וכדומה. היו שני רחובות של המבנים האלה. משהו מהצריפים של אז השתמר עד היום? לא, אני באתי לראות, עשיתי טיול לפני כעשר שנים, אמרתי, נלך לראות את מחוזות ילדותי, ואז כל אמרו לי שהבית עלה באש. זאת אומרת, אבל זיהינו אותו לפי המיקום של בית הקברות. בית הקברות, אנחנו גרנו ממש בגדר של בית הקברות והבית שלנו. זאת אומרת, בית הקברות היה לאורך כל השכונה שמתחת לכביש הראשי בנשר. את מתארת משהו שכאילו... נוף ילדותי. נשמע כמו בית קברות גדול, או שבעצם... או משתרע על שטח גדול? משתרע על שטח עצום, כי למעשה
הוא משתרע מהעבר השני של בית הקברות, היה המחנה הצבאי, שלפני, במלחמת העולם, היו שם החיילים הבריטים והאוסטרלים, ואני זוכרת איך הם היו מסתובבים בשכונות שלנו, והאווירה הזו של צבא וזה, ובאמצע, בין המחנה הצבאי לבין הצריפים שלנו, היה בית הקברות. למה? סליחה על השאלה. אני מדמיינת לי אוכלוסייה מאוד צעירה. מי היה קבור שם בבית הקברות? תראי, היו שני סוגים. היו העניים ביותר, ואז היה קבר אחים ארוך. וכשהיו קוברים שם ופותחים... בית הקברות יהודי? ערבי. בית קברות ערבי. עכשיו אני מבינה, לא הבנתי... איך נוצר שם בית קברות? בית קברות ערבי, עוד לפני... ערבי, שם גם אחד הגיבורים שלהם שם קבור, וזה היה נוף ילדותי, זו הייתה הטלוויזיה שלי. אז בעצם, סמוך מאוד לשכונת מגורים שלכם, היה בית קברות של הכפריים או של הכפרים הערביים בסביבה. של בלד אל שייח. בלד אל שייח. בלד אל שייח, שגבל מאותו צד על ההר, לכיוון של... איזה מין נוכחות זה לבית הקברות שככה הזכרת אותו כבר על ההתחלה? הייתה לו נוכחות בילדות? מה זאת נוכחות? תראו, זו הייתה הטלוויזיה שלי. כי? כי היו באים לשם ועם צרחות ועם שריטות ועם כל הדברים האלה, ואני הייתי עומדת בחלון ורואה מה שקורה שם. היו שם, כל קיץ היו שריפות, כי הם לא היו מנקשים את ה... הסבים, תמיד צריפות שם, ואנחנו גרנו בצריפים, אז דאגנו תמיד שיהיו מים כדי שאנחנו נוכל. מה המרחק בקילומטרים בערך בין שכונת הצריפים שלכם לבלד השייח? תראי, בגבעה, זאת אומרת, מעבר לכביש הראשי, לא היה כמעט, אני חושבת שחמישה מטרים לגדר, ומהצד השני היו עוד חמישה מטרים או שלושה. זאת אומרת, גרתי ממש... ממש, ממש צמוד. ממש צמוד. וכמובן, היו עמדות. תכף נדבר על הנושאים האלה של ביטחון והגנה, אבל לפני זה אני ככה מנסה לשמור ממך, כן, על הילדות שלך. אז קודם, נולדו לך עוד שתי אחיות, אבא עבד במפעל. רוב האנשים שגרו שם עבדו במפעל? כולם? כן, כן. רובם, רובם. איזה תפקיד היה למפעל בחיים שלכם? זה היה מרכז העניינים בנשר. ואני רק רוצה לומר לך שבחורף, למשל, המפעל ענה גם על צרכים שלנו. תארי לך שבחורף, בלית ברירה, היו מכינים פרימוס, מים חמים ועושים אמבטיות, אבל בלילות שישי היית רואה משפחות שלמות. לפני 22:00, הולכות עם ילדים עם מטפחות ומטריות והכל למרחצאות של נשר. הפועלים היו יוצאים ב-10, היו מחממים שם את המים, ואז משפחות שלמות היו באות למרחצאות בימי שישי. לא היו מים בצריפים או כי... לא, במקום להכין את כל הפיילוט האלה ולכל זה וכו' וכו', היו הולכים לשם, זה היה נהדר. מי הייתה הנהלה של המפעל? מהיישוב העברי או בריטים? לא. זה היו יהודים, ומי שעמד שם, זה היה מישהו שבסופו של דבר הסתבר לאבא, אחרי שהוא נפטר, שהוא היה משהו שקשור למשפחה שלנו, הוא לא ידע בכלל, כן? ואת השם שלו כרגע אני לא זוכר אותו, אבל אני אזכר בו, וזה היה כל ההנהלה הייתה... כלומר, זה היה קשור ליישוב, לכל. שם גם התנהלו הרבה דברים שקשורים להגנה. היו נפגשים שם. עוד מעט נדבר על זה. אז המפעל הוא מפעל של יהודים שעלו ארצה והקימו פה מפעל למלט. בדיוק ככה. ההורים שלך בבית דיברו באיזה שפה? רק עברית. זאת אומרת, זאת הייתה... חלוצים, ציונים, שהיה מאוד חשוב להם ההתאקלמות. כן, בהחלט. רק עברית. כי דמיינתי לי שהגעתם מפולין, ובטח היה שם בליל של שפות.
אבל את אומרת שעברית... רק עברית. עמדו על כך. רק עברית. כמה בערך צריפים או משפחות היו שם בשנים שאת גדלת? היו אז בערך 1,500 משפחות. הרבה? כן. אז היו שם חיי קהילה, חגים? לא רק חיי קהילה. לא הייתה שבת ללא הרצאה. של סופר או של ידוען אחר, או ממש פנינה זלצמן הופיעה שם ברסיטלים לפסנתר. יוצא מן הכלל, בחיי תרבות, ברכת ספירה, חנה, מי זו הייתה? קיפניס, מי לא היה? ואני הלכתי לכל, משום שאני הייתי בת יחידה, 10 שנים. כי אמא הייתה אישה חולה, ומאוד רציתי, כולם אמרו, אחי, אחותי, ולא יכולתי להגיד את זה. אבל אחרי 10 שנים, כבר יכולתי להגיד. והלכתי לכל המופעים, הייתי שקטה, לא הפרעתי, לכל דבר. הצגות שראיתי. האנשים שגרו בנסר ועבדו במפעל חשו ככה, זה היה נושא לגאווה לעבוד במפעל של נשר? אני חושבת שכן. כאילו, כן. אני אומרת, מין קליקה כזה, או כמו להיות נהגים באגד, לעבוד בנשר? חלק מהאנשים בהחלט הרגישו שהם האליטה. זאת אומרת, חיית וגדלת במקום שהיו המון מכנים משותפים. כן. אנשים שעובדים באותו מקום, ילדים פחות או יותר באותו גיל, כולם עלו לארץ. אני רוצה לומר לך שהיה לנו בכיתה, למשל, ילד בשם יואב בלך, שאבא שלו היה אחד המנהלים הגדולים בנשר, והייתה להם וילה יוצאת מן הכלל שם, עם בריכת שחייה אפילו באותה תקופה. וכל יום שישי בערב שהיינו יוצאים, היינו באים אליו הביתה, אמא שלו הייתה מורה לפסנתר, והיינו שומעים שם את כל המוזיקה הקלאסית. וזה היה בשבילנו, זה נתן לנו את הבסיס לכיוון הזה. ולא רק זה, אני חושבת שבכלל באותה תקופה חשבו עלינו המון. היו לוקחים כיתות שלמות לחיפה, לאורה, שם הופיעה התזמורת הפילרמונית בחזרות, והיה עולה רבינה אחד, והחזרות היו לקהל של תלמידים שהביאו אותנו באוטובוסים מנשר, והוא היה מסביר לנו על כל מיני מוטיבים במוזיקה, על כל מיני דברים שיוצא מן הכלל. נתנו לנו בסיס כל כך רחב לתרבות. כלומר, כמה שהיישוב היה צעיר ובחיתולים, אפשר להגיד, הקדישו הרבה לתרבות, להתפתחות. לא, זה התעמלות מיוחדת בתוך מסגרת בית הספר. היה המורים, זה לא היה לבוא, לתת שיעור וסיימנו, אלא זה היה משהו אחר. אם אני לא אתייחס לנושא הביטחון, לכפר הערבי הסמוך, אז בסך הכל זאת הייתה ילדות מאושרת? הייתה ילדות יוצאת מן הכלל, כי לא היה אחר הצהריים. כל השכונה הייתה יוצאת למשחקים עם חץ ומתקה, והיו לנו תאומים, יוזי ויאני, זהרוני, הם היו עושים לנו הצגות, היו נכנסים לעמדה, ועם נר, את יודעת, ותמונות וכל מיני דברים. והיו מטבעות של כופר היישוב, ואז היינו כאילו נותנים להם איזה מטבע תמורת ההשתתפות בסיפור. היו חיי קהילה. מה זה כופר היישוב? זה היו מטבעות של כופר היישוב, שהיישוב הוציא. לא כסף בריטי, אלא... למטרות של מלווה וכל מיני דברים. למטרות שונות, כן. ולא רק זה, אני רוצה לומר לך, אמא הייתה אישה חולה. היום אנחנו לא יודעים מה נעשה אצל השכינה, נכון? הקהילה, ועד הקהילה דאג. שתבוא מי שהיא ותנקה את הבית ותדאג לבישול והשכנים כולם. זאת אומרת, הייתה אווירה של משפחה. זה היה משהו באמת שונה.
נולדת ב-35, כן. ובעצם כבר ב-36 מתחילה, כשאת עוד תינוקת ולא יכולה לזכור, אבל מתחילה תקופת המאורעות. אני זוכרת טוב מאוד, טוב מאוד. אז באמת מאיזה גיל מתחילים הזיכרונות שלי? הזיכרונות שלי, אני חושבת מגיל 3, כי אז עברתי ניתוח שקדים, ואני זוכרת בדיוק איפה זה היה ומתי, זאת אומרת שאני יכולה להגיד שמאז. ואני יודע דבר אחד, בצריף שלנו הרי היינו בית הקברות ממש גובלים איתו, ואז אבא, כל השכנים, הכינו קיר נוסף, מילאו אותו בחצץ כדי להגן מפני יריות. אז שהיו מתחילות היריות, היינו נשכבים שם עם מזרונים, את יודעת, אני עוד מעמידים מזרונים, וזו הייתה הגנה, ואני עד היום זוכרת את הצליל של כדורים שנכנסים לתוך הצריף. ממש את הצליל של כדורים שנכנסים. כן. איך נזרים מפני ירי של צלפים או של... אני רוצה לומר לך, אנחנו כילדות היינו שלחו אותנו עם כל מיני קשרים, כן? ו... רעדנו, כי פתאום שמענו פה יריעה ושם יריעה, אבל התביישנו להגיד שאנחנו פוחדות, שפוחדים. מה זה? אסור היה לפחד? תשמעי, אז, מה זה? כל אחד היה צריך למלא את מה שהוא יכול. זו הייתה בושה, כן? אז רעדנו והלכנו. מה היה לאמא? זאת אומרת, היא הייתה חולה? היא הייתה, היה לה משהו עם הלב, שפעת ש... בסופו של דבר, סטרפטוקוקים, כל הדברים האלה, והיא נפגעה בלב. ואז הרבה שנים ממש כילדה, אני הייתי עורכת הקניות, זאת אומרת, התבגרות, ובשנה ראשונה בכלל הייתי אצל משפחה אומנת, כי היא הייתה בטבריה וכו' וכו'. ב-1939, ראשית 40, מתחילה מלחמת העולם השנייה, ואני מבינה, כמו שאמרת, שהייתה לכם משפחה גדולה שנשארה בפולין. האי-ידיעה הזו, הנתק מהמשפחה, משפיע על ההורים שלך? המצב הוא היה כזה, שאבא כבר סידר את כל האישורים, קיבל אישור מהעבודה, שיש לו עבודה וכו' וכו', וכל המסמכים היו בידיים ופרצה המלחמה. עכשיו, אח אחד של אמא, עוד הצליח להגיע לפני שפרצה המלחמה, ואח שני הגיע בדרך לא דרך עם איזו עונייה שטבעה, והגיע בכל זאת לארץ, ומהמשפחה של אבא, שני האחים שלו, כל המשפחה הלכה, וגם כן היו לאמא עוד אחות, ועוד שתי אחיות, ואחים, שמונה אחים, כולם נספו. עם המשפחה, אבל אחות אחת ברחה עם שני ילדים לרוסיה והגיעה באונייה יציאת אירופה. 47. ואת צריכה לראות אישה אנרגטית שהיא עמדה על האונייה וצעקה לאיזה נציג שוויצרי, משפחת ונגל, והיא אמרה מידלש, אבל קיבלנו איזה שם אחר, ושמענו שמישהו נמצא על האונייה הזו. ואחר כך באמת, לאחר כל התלאות, אנחנו מכירים את זה, הם הגיעו ארצה. אז בעצם יש להניח, את עוד היית קטנה מאוד, ששנות המלחמה היו שנים לא פשוטות מבחינת אובדן הקשר עם המשפחה, והתוצאות שלה שהתבררו אחר כך. אני רוצה לומר לך שאני זוכרת את המלחמה הזו, אני זוכרת שהייתה, האיטלקים הפציצו את נשר, ואנחנו היינו בכפר חסידים, לקחנו דירה שם כדי לא לשבת ליד מפעלים. האזעקות, היה לנו מקלט בתוך האדמה של כל השכנים, יחד. הכל היה יחד. ואני זוכרת את התסקיטים ברדיו, ואני זוכרת ממש את מדזיני, שהיה מסביר, כי הוא היה בלשון כאילו העברית-רוסית שלו, כן, מסביר את המצב. אני הייתי מאוד מאורה כילדה. זה עניין אותי, הסיפור הזה. למרות שהיית מאוד צעירה, שש, שבע, שמונה. כן, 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 כן. מה זה התסקיטים ברדיו? היו שומעים את הילדים צורחים ברכבות וכל מיני דברים כאלה ש... בזמן המלחמה? בזמן המלחמה, כן. היו תסקיטים כאלה וכו'. אני זוכרת איך הוא הסביר את המצב.
כשאמרת שהייתם יושבים במקלטים בכפר חסידים, זה בזמן ההפצצה? לא, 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 בנשר. אחר כך, לא, בנשר, המקלט היה כבר במלחמת השחרור. מלחמת העולם עברנו לכפר חסידים, כן. בגלל ההפצצות של מטוסים. בגלל ההפצצות של האיטלקים. בית הספר? היה לכם בית ספר שם? בית ספר? עוד איזה בית ספר? אני אחרי שנים שהלכתי לבקר בנשר, פתאום ראיתי הבניין כל כך קטן. כשאני הייתי ילדה הוא נראה לי ענק, ענק. בית ספר שהחזיק משטר באמת, בית ספר יוצא מן הכלל. אז אחותך השנייה נולדה רק ב-45? רק אחרי המלחמה. 45, את ילידת ינואר? כן. 45, את מסתיימת מלחמת העולם, מתחיל מה שאנחנו קוראים, המאבק על העלייה, על ההפלה, מאבק בבריטים, גירוש האוניות. מכל הסיפור הזה, אתם הילדים, בסך הכל ילדה בת 10-11, יודעים מה קורה, שומעים? לא רק יודעים. אני רוצה לומר לך, עד היום, ועשיתי אחרי זה דברים בגלל זה. עד היום אני הולכת עם הרגשה לא טובה. כל מי שבא אחרי השואה, אנחנו הוותיקים התייחסנו אליהם כאילו משתפי פעולה. אם נשארתם בחיים, הסימן שמשהו לא היה, זאת אומרת, האווירה, הם ניצלו. היחס כלפיהם היה נורא. נורא. גם מצד הילדים? גם מצד הילדים. הם באו עם מכנסיים, והילדים שמעו מההורים. כן? כאילו, הם ניצלו הסימן שמשהו. והיחס היה לילדים נורא. וכשאני ניהלתי בית ספר, והגיעו העולים החדשים מרוסיה, וזכרתי את אותו מצב, עד היום אני הולכת עם הרגשה מאוד לא טובה בנושא הזה. ועשיתי תוכנית עבודה שאחר כך לקחו אותה לעוד מסגרות. כל ילד שנכנס מיד קיבל משפחה שימצא אותו ביחד כדי שירגיד. מה זה? זה, זה, זה עד היום אני מרגישה רע עם הסיפור הזה. זה היה נורא. וכשהגיע דודה שלך עם שני הילדים, מה היא סיפרה? היא למעשה לא עברה את מחנות ההשמדה. היא ברחה לרוסיה. ברחה לרוסיה. וזו אישה אנרגטית, שעם שני ילדים, היא עשתה את הכל באמת, היא... וכשהסתכלת עליה בתור ילדה, ועל הבני דודים שהגיעו, הם גם נתפסו בעינייך כגלותיים לא, כאלה? לא, לא. אנחנו קיבלנו אותם בשמחה. זה היה הישג שמשהו נשאר. לא, זה היה שונה לחלוטין. מה ידעתם על, למשל, על הנושאים האלה של גירוש לקפריסין, על... ידעתם על זה? בוודאי, בוודאי. אתם גרים, אני שואלת את זה בגלל שהיו פעולות של הפלמ"ח להביא אותם, פרצו למחנה עתלית, לבית אורן, מבית אורן ירדו ליגור, מאוד בסביבה שלכם. מה זה, השבת השחורה? אבא שלי הלך ליגור ברגל. עם כל ה... אני זוכרת את זה כמו היום, זה לא משהו... תראי, אנחנו כבר אז היינו מתורגלים עם להעביר כל מיני רשימות ו... אז באמת התחלת קודם, ואני אחזיר אותך לשם, התחלת כן. להגיד שהמפעל של נשר היה איזשהו מקום שהייתה בו פעילות של ההגנה. בהחלט. מה את יודעת על זה? מה אני יודעת על זה? אני יודעת שהתאמנו שם. בנשק או רעשים שונים, הרי בכל זאת... הבריטים. כן, בדיוק ככה. זאת אומרת, שם ידענו שיש כל מיני סודות. אבא היה קשור להגנה? כן, אצלנו היה בחצר סליק. גם אמא. שניהם היו חברי הגנה. איזה סליק, מה היה בו? אני, עד כמה שאני זוכרת, זה היה בתוך האדמה. רימונים, נדמה לי, היו שמה. והיה שם, אני חושבת, אקדח. זה מה שאני זוכרת. והיום את יודעת שזה היה אסור מכל בחינה שהיא, ומי שהיה נתפס עם נזק היה צפוי למאסר שנים ארוכות. כן, אני יודעת. הרי אני גם, אני רוצה לומר לך, אני בתור ילדה הייתי,
זה עניין אותי. זאת אומרת שהייתי... אז איך זה שהציבור של המבוגרים, נגיד ההורים שלך, לוקחים כזה סיכון? הרי זה נורא מסוכן. תראי, כולם. זה לא, הם לא היו חריגים. כולם. גם ברגע שנשמע משהו, כולם רצו לעמדות. בלי לחשוב רגע. לקחו מה שיש, היו מוציאים משהו ורצים לעמדות. כשאת אומרת רצו לעמדות, איזה מצבים, על איזה מצבים את מדברת? על התנכלויות? לא, לא, פתאום שמעו יריות, אז רצו לעמדות. והעמדות היו גם כן מעץ וממולא בחצץ, עם חריכים כאלה. וזה בדרך כלל הגיע מכיוון בלד השייח? מכיוון בלד השייח, וגם מהעבר השני היה הליגיון הערבי. הירדני. כן, בדיוק ככה. הוא החליף את הכוח שהיה אז במלחמת ה... זאת אומרת שמשם גם היו יריות. מה עושים כשיש יריות חוץ מאשר ללכת לעמדות? משיבים אז בירי? אז אנחנו שוכבים ליד הקיר המוגן. קרה שהיו נפגעים בנשם? תראי, היה מקרה מאוד עצוב. רובין, משפחת רובין, הוא היה כנראה לא כל כך בסדר, והלך ברגל לבלד אל שייח. וממש החזירו אותו חתיכות חתיכות. זה היה מאוד קשה. הוא היה איש מבוגר? כן. כבר לא היה כל כך משהו. הוא הלך לשם וזה מה שקרה. כלומר, זה היה כפר של אנשים? זה היה כפר רואינים. גדול. זה היה כפר גדול. בלד אל שייח היה כפר גדול. עם בתי אבן ועל קומון. כפר גדול. כשסיפרת שאבא הלך בשבת השחורה ליגור, כן. מה בעצם הייתה המטרה? לעזור להם למנוע מהצבא הבריטי להתערבב שם, אני לא יודעת מה, אבל כולם הלכו לשם. אז חייתם את כל האווירה הזו של מאבק, של התנגדות, של... אני זוכרת עוד משהו שאני לא יודעת אם... שעצרו פעם מונית עם שני מנהיגים ערביים והובילו אותם לבית החרושת. וחיסלו אותם? כנראה. כלומר, עצרו אותם על הדרך? על הדרך. תמיד מדברים על זה שהדרכים זה היה מקום לירי, מקום ל... כן, נסענו רק במי שהיה צריך טיפול בחיפה, למשל, במשוריינים. לא הייתה ברירה אחרת. זה לאורך איזה שנים, איזה תקופה נסיעה במשוריינים? אני חושבת 40, עד שבלד אל שייח, אז הרי חנן, תל, חנן, חנן, איך קראו לו? חנן זלינגר, אני אקרא לו, אני אזכר אותו. תכף נגיע לשלב הזה שהוא כבר מאוחר יחסית, 47-8. כן, את זוכרת מה שהיה הרי בבתי הזיקוק? אז עוד רגע תספרי על זה, אבל... בשנת 45, את בת 10, 47, את בת 12, המציאות היומיומית שלכם, שלצד הילדות הנעימה והטובה, יש מציאות ביטחונית לא פשוטה. כן, אבל אנחנו כילדים, בואי נאמר ככה, בתוך נשר עצמה, עם הלימודים והכל, לא כל כך הרגשנו את זה. אני אתן לך דוגמה גם, שאני מאז, כמו שאומרים, קצת איבדתי את האמון בערבים וכולי, הבית שלנו היה בנוי, הצריף, היה בנוי על אדמה ערבית. וכל שנה היה מגיע הבעלים, והיה מקבל, זה היה פסח, הוא היה בא לפני פסח, משהו כזה, ואמא הייתה מחבט אותו במצות וכו' וכו' וכו'. והוא בא פעם לפני פסח, כשכל הכביסה שלנו הייתה במחסן שבחוץ, בתוך המים וכו' וכו'. ובאותו לילה, גנבו הכל. והכביסה שלנו הייתה, אמא הייתה רוקמת. ועל כל הכביסה היו מונוגרמים של השם. וכשפנינו לרדין, רדין היה אחראי על הביטחון, אז הוא אמר, תראו, אנחנו לא נעשה שום דבר, לא נקרא לבריטי או לא נקרא לזה, כי יש משתפי פעולה, כנראה הוא גם מצד אחד שיתר. לא רצו לעשות מזה שום דבר, וכל הכביסה הלכה. וזה מאדם שבא אלינו הביתה, כיבדנו אותו.
הייתם משלמים לו על הקרקע? כן, כן, אני לא זוכרת כמה... זה אתם? לא המוסדות המיישבים? לא, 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 כל אחד. אני זוכרת שהוא היה בא, היינו נותנים, אני לא זוכרת, לירה, לא יודעת כמה. אז מה עשיתם אחרי שגנבו לכם את כל הבגדים? שום דבר. בטח בשביל אימא זה היה שברון. זה לא בשביל כולנו, כי תראי, אנחנו... לפני חג? לא, זה היה מינימום שבמינימום. מה זה היה? היו שתי חציות, אחת בכביסה, אחת הולכים. חולצה, אחת הולכים, אחת... לא. הייתי משפחה שומרת מסורת? כן, ולכן גם אנשים שעבדו בשבתות יכלו לאזן יותר את התקציבים שלהם, ואמא גם לא הייתה בריאה כל כך. ורק אבא עבד, והוא לא עבד בשבתות, ואני זוכרת שהיינו קונים תמיד הכל רושמים, ובסוף החודש משלמים. שוב. כשאת מסתכלת היום על השנים האלה, איזה חינוך קיבלת? מה היה מאוד חשוב להורים שלך כשהם גידלו אותך, אחר כך את אחיותייך? אני חושבת שהדוגמה האישית של ההורים, אני זוכרת שאבא, כל הילדים היו משחקים בחוץ, הוא היה אומר, בואי תשבי, והיינו לומדים ביאליק ופרקי אבות, ואני כל הזמן הייתי עם המבט החוצה, כן, אבל זה מה שהיה אכפת לו. ואני רוצה להגיד לך עוד משהו, דוגמה אישית. כשעברנו כבר לגבעת נשר, כן, אז בכל הבתים, היו מתלים לכביסה ממתכת, עמודי מתכת שהיו מביאים מבית חרושת נשר. רק לנו, הבית היחידי, זה היה מעץ. אמרתי, אבא, למה? הוא אומר, אני אקח משהו שלא שייך לי? מה הוא התכוון? שהוא לא יביא מנשר, עמודי. זה לא שלו. ותשמעי, זה חינוך. שחודר. ואני רוצה להגיד לך אולי דוגמה שלא שייכת לכאן. אחרי מלחמת ששת הימים, הבעל שלי מצלצל לי, אנחנו עושים סיור בגדה, ותבואי לאפולה, מדהים. אני נוסעת לאפולה, מדהים. הגענו ליריחו. אושר כזה לא ראינו בארץ, לא ראינו בארץ, והיו שם דברים, אני אגיד לך, מהממים. ורציתי לקחת, והיו שלקחו, אני לא יכולתי. כי אבא לימד אותך. זה לא, זה נכנס ככה שאת לא יכולה להבין איך זה, אבל אני רציתי, ולקחו, ואני לא יכולתי. זאת אומרת, זה משהו ש... שנת 47, כ"ט בנובמבר. את זוכרת את היום הזה? אני לא רק זוכרת את זה, אלא אני מוכרחה להגיד לך, אני לא יודעת איך זה היה, לא זוכרת איזה תאריך, איזה יום זה היה. של השבוע? כן, לא זוכרת. אני יודע דבר אחד, שהלכנו לחיפה, אני לא נסעתי בשבת, מוצאי שבת התחילו, כולם הלכו ברגל בגללי. זה היה משהו שאת לא תאמיני, זה היה מין, זו הייתה הרגשה, אני לא אשכח את זה. הם ידעו שאני לא נוסעת, וכולם הלכו ברגל לחיפה. הלכו למה? לחגוג? זהו, לחגוג. אני לא זוכרת בדיוק מה, אבל אני יודעת שזה היה משהו, לא רק זה. תראי, אנחנו ישבנו ליד רדיו אחד. רדיו אחד שהיה באמת אצל משפחה הונגרית שגרה לידינו. ובצריף, וכולנו עמדנו בחוץ, ואנשים בחרו. זה היה משהו. את יודעת, כן, לא, לא, כן. זאת אומרת, זה היה רגע, רגע היסטורי כזה, כן. שזוכרים אותו. כן. אבל את נשמעת מהרבה אנשים שיחד עם זה, שזה היה רגע של שיא, תכף למחרת, או תוך ימים ספורים, המצב הביטחוני מתדרדר מאוד. כדאי, למחרת היום כבר היו הרוגים. ואת זוכרת את זה? מה קורה באזור שלכם? באזור שלנו? תכף אחרי החלטת האום. לא היה משהו קריטי. לא היה. לא היה שום דבר קריטי. אותו דבר. אותו דבר.
אבל כן, תוך זמן קצר יש את הרצח בבתי הזיקוק. זה היה, זו הייתה טראומה, והפעולה של חנן זלינג, באמת קראו לו חנן זלינגר, שהוא נפל שם מיגור, אנחנו חיינו את זה. אנחנו חיינו את זה, אבל אני לא זוכרת שפחדנו, אני לא זוכרת. אנשים פחדו להתעמת עם הכפר הזה? תראי, אני לא, עם הכפר לא התעסקו איתו, כי זה היה משהו שלא קשור, אבל אני יודעת שאני לא פחדתי. לא יודעת למה, לא פחדתי. בנשר הלכנו חופשי. זאת אומרת, זה לא משהו שליוו אותנו ההורים או שום דבר. איך בכל אופן את זוכרת איזושהי, למרות שאני יודעת שהיית קטנה ואולי לא נתקלת בדברים, אבל אם הייתה בכל זאת איזשהו, היה איזשהו שינוי ביכולת של האנשים להסתובב, ביכולת שלהם לנוע ממקום למקום, איפה היו הסכנות באותה תקופה? תראי, הנסיעה לחיפה. גם היה כפר מהצד השני בין יגור לנשר שקראו לו יג'ור. זה היה מין מקום קטן מאוד, ששם גרו גם כן ערבים. אז גם לכיוון ההוא הייתה סכנה. אבל מי שלא היה צריך לנוע באותה תקופה לא הרגיש את זה כל כך. מתחילים גיוסים של אנשים בשלבים האלה? כן, כן. מישהו כן. אבא מגויס או שאבא... לא. אבא לא מגויס, אבא מגויס במקום, אבל לא מגויס לצבא. זה בעצם תקופה שבין של כמה חודשים, חצי שנה, פחות או יותר, בין החלטת האום לבין הכרזה על המדינה. כן. ובאמצע יש גם את הקרבות, בחיפה. מה זה הקרבות בחיפה? אני רוצה לומר לך, נהרגו אחים של תלמידים שלמדו איתי באותה כיתה. אח של חיים קרלנד, של אוריאל ברון, האח שלו. זאת אומרת, פתאום שקולניק, ששכן שלנו נהרג. אנשים שאת מכירה אותם מחיי היום-יום, פתאום אינם. ותביני, זה אבל לא של משפחה, זה אבל של היישוב. וזה לא היה פשוט. לא היה פשוט. הבנתי שהרבה מאוד גויסו לחטיבת כרמלי, כן, גדוד 21. כן, גדוד 21. זה מה שהיה מקובל אז שבאו וגייסו? הם הלכו, אני זוכרת שבכלל לא הייתה בעיה. מי שהיה צריך ללכת הלך. Mm-hmm. בכלל לא הייתה שאלה. שהייתה למשל הפעולה הצבאית של הפלמ"ח וכרמלי בבלד אל-שייח, אתם ידעתם שנכנסים לאיזושהי פעולת תגמול שם? אני לא ידעתי. ושמעתם? בוודאי ששמענו את כל מהלך הקרבות וכו' וכו', אבל אני לא ידעתי מראש שהולכים לעשות את זה. בכל אופן, המון אנחנו הרגשנו, אבל המעניין הוא שהיום שקורה, אז המצב הנפשי הוא קשה. שם ידענו שאין לנו ברירה. זאת אומרת, אנחנו קיבלנו את זה כמשהו ש... זה חלק מהחיים שלנו, זה לא... זה נמשך כאילו... זאת אומרת, שילמנו מחיר והמשכנו הלאה. זאת אומרת, זה לא היה... חשבנו מיותר, לא... זאת אומרת, היום בכלל הגישה היא לגמרי שונה. אנחנו ידענו שזו מלחמת אין ברירה, או הם או אנחנו. אין ברירה. זה באמת מעניין, מה שאת אומרת עכשיו, זה חוזר, הרבה אנשים אומרים ממש במילים האלה, שגם כשיש הרבה אבדות וחללים, מקבלים את זה כמציאות? בדיוק. זהו, אין ברירה. את ההי בייר, את ההכרזה על המדינה, יודעים שזה קורה אצלכם או שקועים ב... מה זה יודעים? לא רק יודעים. זה, אני רוצה לומר לך, זו הייתה, אני חושבת, אחד הרגעים הכי גדולים שכל אחד הרגיש כאן, שהוא
הוא חי היסטוריה. זה לא פשוט. את יודעת שפעם שאלו, מתי היית רוצה להיוולד? כן? זו התקופה. כן? זאת אומרת, זה, אנחנו חווינו היסטוריה. אחרי 2000, כן, פתאום. למרות שאני מתארת לעצמי שבזמן שזה קורה, לא ניתן לראות את זה, אני שואלת, אני, כן. לא ניתן לראות את ה... את יודעת, את המשמעות הפנטסטית של האירוע. אני חושבת שכן. שכן. אני חושבת שכן. אני חושבת שרוב האנשים ראו בזה רגע היסטורי. איך אבא שלי אמר? יש שר היסטוריה. שברגע מסוים, באותה דקה, אם את מחליטה, אז זה מתקיים. בן גוריון, הרי אנחנו ידענו את כל המצב, הרי דיברו שאם נכריז על מדינה, אז לא, לא יישאר זכר מעם ישראל. והוא ברגע היסטורי שאי אפשר לשכוח לו אותו. יכריז. ואבא שלי בהחלט לא ראה בזה, ראה בזה רגע היסטורי ש נוצל כפי שצריך. ולא היה, אם את אומרת שדיברו על זה, שאולי, שערבים יגיבו ככה, שיקרה ככה, לא היה איזה, לא הייתה איזו חרדה נוראה? אצלי לא. אני לא יודעת מה אבא ואמא, הם לא העבירו את זה בצורה כזו. אני לא יודעת מה הם חשו, אני לא חשתי בכלל. לא חשתי. כשחיפה משתחררת מחודש אפריל, שחרור חיפה, כיבוש חיפה, אתם יודעים שכל הערבים בורחים, שרוב הערבים בורחים, שמפליגים? לא רק שמפליגים, אנחנו ידענו גם שביקשו מהם להישאר בחיפה, אבל המנהיגים שלהם אמרו, תבואו ואנחנו נחזיר אתכם, ועם כל הרכוש היהודי. היום, כשאני שומעת, את יודעת לפעמים איך של... גרסאות. גרסאות שונות. תראי, אנחנו עוד עומדים היום ומתנצלים על זה שניצלנו. מתנצלים, כן? הנכבה, אנחנו משתמשים במונחים שלהם, שאנחנו צריכים לעמוד ולהתנצל מדוע ניצלנו. מכל התקופה הזו של עד קום המדינה או עד תום מלחמת השחרור, מהו האירוע ככה הדומיננטי ביותר בזיכרון שלך? מתי? מי? מכל התקופה הזו של מאבק, של הקמת המדינה, של מלחמת השחרור, של הקרב על בלד השייח, של הכרזת המדינה ואחר כך חתימה על הסכמי שביתת הנשק. מכל התקופה הזו, שבין 45 ל-49, 50, כשאת חושבת היום, כאדם מבוגר, על השני, על התקופה הזו, מהו בשבילך זיכרון שהוא ככה זיכרון שצרוב חזק בזיכרון? לא, לא משהו מיוחד. לא משהו מיוחד. אולי כי היית ילדה. לא, לא משהו, באמת, יכול להיות, אבל לא משהו מיוחד. אני הייתי מאוד מעורה במה שקורה, אבל לא משהו מיוחד. היה שלב שאנשים, חוץ מאשר בקפטט ובהי בייר, אבל שאנשים, סליחה, ביטאו את השמחה על ההישג הזה, שיש מדינה שפתאום יש לה גבולות, שזה מתחיל שם. יש לה גבולות? עד היום. תגידי לי את הגבולות של המדינה. לא, אני מדברת אז, אחרי מלחמת השחרור. כן, יש אילת, ויש נגב מערבי, ויש... כמובן נהריה וכל זה. שלא הייתה בתוך הסכם. תראי, אני רוצה להגיד לך משהו. אני חושבת שזה היה משהו שלא יאמן. אני אז הייתי בתנועת נוער ונסענו ליד קריית עמל, היה קיבוץ... של אלכסנדר זן. כן, של אלכסנדר זן. איך קראו לו? אני עוד מעט אזכר. גם אני אזכר. אנחנו היינו שם כמעט חודש. גבעות זייד. גבעות זייד, יפה. גבעות זייד, עם שני הבנים שלו, יפתח וזה. היינו שם בקיבוץ, כל הקבוצה שלנו, ויום-יום יצאנו לעבוד בגליל המערבי ולקטוף רימונים. הם לא ידעו אם הגליל יישאר או לא יישאר או כן יישאר. והיינו יוצאים עם ארגזים, ועד שלא מילינו את המכסה,
לא חזרנו הביתה, וקצת שברו עצים, יפתח, את הכרת את שני הבריונים האלה, והרגשנו, אני הרגשתי כאילו שהם מנסים, כאילו לא יודעים בדיוק איפה המצב, והחודש ימים שהיינו שם, זו הייתה לי חוויה, ממש. היית שם בתור תלמידה לפני הקרבות של מלחמת השחרור? לא, אחרי. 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 אחרי שהגליל המערבי נכבש. שוחרר? אז למה הייתה שאלה אם הוא יישאר? לא יודעת למה, כי ההתייחסות, הוא היה שובר גם ענפים. זאת אומרת, אני הרגשתי שכאילו, אני לא יודעת, ככה הרגשתי. חשבו שאולי אחר כך בהסכמי שביתה... אולי יצטרכו משהו להחזיר או לא להחזיר או כן להחזיר. לא יודעת. וההורים נתנו לכל אחד לנסוע, מה זאת אומרת? זה בכלל לא הייתה השאלה. החליטו לצאת, לעזור לקיבוצים, אז יצאנו ועזרנו לקיבוצים. אני לא יודעת, לא הייתה בכלל שאלה כזו. את מתארת אווירה שהיא אווירה של לכידות כזו ושל... כן, כן, בהחלט. ממש ככה הרגשנו. אני אומרת לך, כל שכן, אם היה מישהו חולה באיזה מקום, מה, זה הייתה עזרה הדדית אמיתית. לא... כשהמלחמה מסתיימת ויש מצד אחד מדינה, אולי כבר שאלתי, אבל אני אשאל עוד פעם, יש מצד אחד מדינה, ותמיד מביאים את המספרים האלה, שהיישוב היה מנה כ-600 אלף איש, בוא נגיד שכבר הגיעו חלק מהניצולים ארצה, ועל הכתפיים הצרות האלה, הם מספר מאוד מאוד גדול של חללים. 5,000 חללים, זה אחוז... כמעט אחוז, זה לא יאומן. זה עושה משהו, זה מעיב על השמחה, זה משפיע ההרגשה הזאת שכל אחד מכיר כמה? תראי, במי שהדברים פוגעים, זו טרגדיה לכל החיים. אין ויכוח. אבל בגלל שידעו שאין ברירה, אז איך אומרים, הקורבנות כאילו בזכותם, וזה לא מילים ריקות, בזכותם אנחנו חיים. זאת אומרת, זה לא היו מילים ריקות, כן? זה ממש, זה מה שהיה, מגש הכסף של אלתרמן, כן? ממש ככה. לא, היום כשמצטטים זה נשמע אולי ציני או כל, שם זו הייתה האמת. כשהיית בת 18, כבר היה צה"ל, כבר היה אחרי המלחמה, כבר הייתה מדינה, בטח התגייסת. לא. אני הלכתי שנה אחת, אני לא יודעת, לא למדתי. אני עזר, מגיל 15 התחלתי לעבוד. כי המצב בבית היה, לא היה. ואז נכנסתי לכיתה י"ב, אחרי שנה נדמה לי, אני לא יודעת אם ביוד, שנה אחת לא למדתי, נכנסתי לי"ב, ולמעשה הכרתי אז את בעלי. ואז באיזשהו מקום לא הלכתי לצבא, והתחתנתי בספטמבר, גמרתי את הלימודים ביוני, ובספטמבר נישאתי, ב-19. וזהו. ובעלי היה בגדוד 21, נלחם כאן בכל מלחמות ישראל. אמרת קודם, כשהייתי מנהלת, אני מבינה מזה שבחרת בקריירה של הוראה. כן, התחלתי בתיכון, לימדתי, רוב הקריירה לימדתי י' א' י' ב' בתיכון, ואחר כך, באמצע השנה אפילו, היה איזה פנצ'ר רציני באיזה בית ספר כאן, וביקשו שאני אעבור לשם, ואני הייתי ממונה על המערכת והכנתי לבגרות, אז את המערכת העברתי, ואת התלמידים של הבגרות סידרנו ככה שבסוף היום הם יבואו לאותו בית ספר שאני קיבלתי עליו במרץ, קיבלתי ניהול, הם נתנו שם, הם עשו, היה פנצ'ר רציני שם. וזהו, ומאז, אחרי השנה הזו, שהכנתי אותם, הם באו אליי, מסכנים בסוף היום.
זהו, ומאז ניהלתי את זה, ומשם באמת יצאתי אחר כך לגמלאות. משם יצאת לאן? לגמלאות. כמי שחייתה את התקופה הזו, ויודעת, את יודעת שזה לא רק האירועים עצמם, אלא זה הרוח והנשמה ותחושת הצדק, וכל כך הרבה, כמו שאנחנו קוראים, כל העולם הערכי והמוסרי והיהודי וכל מה שנכנס פנימה. זה היה חשוב לך שדורות של תלמידים יבינו את זה? לא רק זה. את יודעת, אני תמיד, אני רוצה לומר לך שביום הזיכרון לחללי צה"ל, מעולם לא הזלתי דמעה. כי כאן, וביום השואה, אני תמיד העברתי להם. ואמרתי להם, דיברתי, ואני חושבת שחינוך זה הדבר הכי, הכי חשוב, שאולי היום לא כל כך מעריכים את זה, אבל זה הדבר הבסיסי. תמיד נתתי להם, אמרתי, ואז באמת עם דמעות על הבמה, את יודעת, ותדעי לך שזה משפיע מאוד. איך אומרים, איך קרה האסון הזה? מיליון ילדים. ואני אומרת לך, אני השתדלתי להעביר את זה. לא רק זה, כשהייתי בתיכון, חבל שזה הופסק. אני לא יודעת מי היה ההסתדרות הציונית, מי היו לוקחים כיתות שלמות של י' א' למקום על יד ירושלים, איך קראו לו? קדושי... והיו מעבירים להם סמינרים, היינו, נניח, היה שם אחד מישאל עם שפם אחד, והיינו יוצאים, והוא הגיע לשיירת נבי סמואל, והוא היה אומר, הוא היה מכניס אותם במין דבר כזה, ועד שכולם, עד שהוא לא ראה דמעות בעיניים, את יודעת, הוא לא הפסיק, וזה עבד נהדר, והם סיכמו, והגענו ליד ושם, והרגשתי ש... ומי שהשמע ביד ושם, כשראינו תמונות קשות של, של לעשה מסטיק או משהו כזה, והוא, את יודעת, והדברים עבדו. ואני אומרת שלפעמים, בגיל הזה, טוב אפילו להעביר את זה דרך הרגש, כן, כדי לה... איך אומרים? לתת לילד את התחושה הזו ש... של, של התרגשות וכו', וזה נפסק. ואני... כתבתי גם בזמנו מכתבים, אמרתי, אתם חייבים להמשיך בזה, כי זה עשה משהו לילדים. אני בכלל אמרתי להם, תראו, אנחנו חייבים לשמור למדינה הזו, כי אתם שמעתם מה שקרה, שלא היה, לא קיבלו אוניות שם שהגיעו עד לקובה או עד לפה, ולא זה, אנשים, לא היה להם איך להינת מה לעשות. אנחנו צריכים לשמור, כשאנשים מפנימים את זה, ורואים את הדברים, זה הזכיר לי את ה... איך אומרים? את הקוטג' או מה שמה שבברלין, דווקא ברלין, כן, זול... זאת אומרת, לאן הגענו? אז את חיברת את זה לעכשיו, אז מה באמת מרגישה כשאת רואה שיש מרחק עצום באופן שהיום אנשים, חלק מהציבור הישראלי, מהחברה הישראלית, תופס את הדברים, את ה... אותה תחושה שאת מתארת, של תחושה הירואית שאתם בניתם מדינה, אתם הקמתם מדינה, אתם לחמתם עליה, אתם הבאתם אותה. משהו... לא, אנחנו, אני עוד... בסדר, הדור שלך, אני דברת על הדור. כן. שבאמת, באמת עשיתם את זה, עשיתם את הבלתי מובן מאליו. ויש כאן מדינה שבחלוף הזמן, אנשים לא רואים את הסיפור כבר ככה. הוא כבר, את יודעת, יש לו כל מיני סיפורים אחרים וזה. איך את מרגישה? אני רוצה לומר לך משהו. אני אומרת שההיסטוריה, זה מאוד מעניין. תראי מה שקורה באירופה עכשיו. זאת אומרת, גם אם אנחנו רוצים לחשוב רק על המערכת האישית הפרטית שלנו, זה לא עובד ככה. וההיסטוריה מלמדת אותנו שבלית ברירה, כן, בדרך אולי עקיפה ואולי מאוד לא נעימה, מראים לנו כל פעם, כן, את המראה הזו, שמדגישה שאנחנו חייבים את המדינה הזו ולשמור עליה.
תראי מה שקורה באירופה. תראי, ותדעי לך שבארצות הברית, שנדמה לנו שזה מתחת לפני הקרקע, אני כבר לא מדברת על האסלאם הקיצוני וכו'. יש בעיה. ולא יודעת, אני פעם שאלתי את עצמי, למה כל כך שונאים אותנו? ואת יודעת, הגעתי למסקנה, משום שאנחנו חכמים. תראי, אין מה להשוות עם כל הדברים, הראש היהודי. ואני יכולה כאן, איך אומרים, להשוויץ קצת. הבן שלה קיבל, אני חושבת, את הפרס הכי גבוה, פרס ביטחון ישראל בגיל 25. ואחר כך הוא קיבל את פרס, נו? כן, אבל של המודיעין, של, כן? והשני הולך ב... זאת אומרת, שונאים אותנו בגלל שאנחנו בכל מקום יודעים להסתדר, יודעים לפתור בעיות. אני לא יודעת, אין לזה הסבר, זה לאורך כל ההיסטוריה. זה משהו שלא יאמן, עוד לפני ישו, עוד לפני... זאת אומרת, יש משהו שהוא בלתי ניתן, ותראי איך שההיסטוריה מביאה בחזרה, זה מין מעגל כזה, ככה שמבחינה זו, מה שקורה כאן, שעוזבים בגלל... לא מבהיל אותי. את פנית ביוזמתך לספר את הסיפור הזה? לא ידעתי בכלל. כי היו מודעות גדולות בעיתון שהזמינו אנשים... לא ראיתי, לא שמע, אני לא קוראה מודעות. אז... את בן אדם שעושה אינטגרציה של כל הדברים, וגם עסק בחינוך, וגם מייחס המון... מגלה המון עניין בהיסטוריה, ובהיסטוריה של עם ישראל. ואחד הדברים שאני באמת חווה, גם מהמפגש איתך וגם מהמפגש עם אנשים אחרים, שהדור שלך שהיה פה ועבר את מלחמת השחרור, אין לו קונפליקטים. הוא עשה, עבר את מה שהוא עבר, ונשאר עם חוויה טובה, למרות הקשיים, למרות ה... השכול וכל מה שמתלווה לזה, חוויה טובה של משהו מאוד מאוד חזק ומכונן שקרה לו. ואני אשאל אותך לסיום. איך לוקחים, אני אשאל אותך כאשת חינוך, כמנהלת בית ספר, כמישהי ש... זה נראה לי שהסיפור שלך והאופן שבו חווית את הדברים הוא... זה, אין בו קונפליקטים פנימיים. טוב לך עם הסיפור הזה. אז איך לוקחים את זה ומעבירים את זה הלאה? כי יש כאן מסר נהדר. יש בדברים שלך מסר נהדר. יש לנו רק מדינה אחת, יש לנו רק מקום אחד שבו אנחנו רצויים עם כל מה שזה דורש מאיתנו. אז מה עושים עם זה? איך מנחילים את זה הלאה? תראי, אני חושבת שהבית... הוא דבר מאוד מרכזי במערכת של החינוך. פעם אולי מערכת החינוך הייתה יותר חזקה. היום מורה נכנס לשעתיים ועוד שעתיים ועוד שעתיים. זאת אומרת, אין דמות אחת שמלווה את התלמיד ויכולה להשפיע עליו בצורה. ככה שהבית, ותראי, אני רוצה לומר לך, אם לא בדרך הקלה לומדים את זה, אז לומדים את זה בדרך הקשה. זה לא פשוט. תראי, זה לא שאני מקבלת כל מה שקורה, אני רואה הנושא של השחיתות והנושא איך זה. זה לא פשוט. זה בהחלט לא פשוט. וזה מאוד מצער, כן, שאנשים שצריכים לשמש דוגמה לא עושים את זה. אבל אני, אין לי צל של ספק, אנחנו חייבים, זו הנקודה, ולכן צריך לשמר את המדינה. ואמרתי, לא אכפת לי
שזה יהיה פחות צודק או יותר צודק. אני צריכה, יש לנו מדינה אחת בלבד. אין לנו ברירה אחרת. זהו, זה מה יש. לא פשוט. אני יכולה לנסוע בכל העולם, לבקר, ונסעתי. אני לא הייתי גרה בשום מקום אחר. ההורים שלך חיו עד סוף ימיהם בנשר? בגבעת נשר, כן. כמה ילדים יש לך? שניים, בן ובת. כמה נכדים? חמישה. נהדר. הרבה נחת? ושלוש נינות. בואי, תברכי את כולם, תאכלי משהו לעצמך ולהם, ואם את רוצה גם למדינה שלנו. אני רוצה לאחל למשפחה שלי הרבה בריאות ונחת. אני אומרת שאם יש את שני הדברים האלה, דיינו, דיינו. ולמדינה שנוכל לחיות בשקט ובשלווה, בלי מתחים. והלוואי ויכולנו להחליף את השכנים שלנו. תודה רבה לך. זה היה תענוג, זה היה מעניין. הרווחתי. כל טוב. תודה גם לכם. גם לכם. זאת אני ובעלי אביגדור בחתונה. אביגדור בתקופת מלחמת השחרור. אביגדור במלחמת 48. אביגדור במלחמת השחרור, 48.